שלום רב. בקורס זה נתמקד במדינת ישראל המודרנית, בהסתכלות פנימה וגם איך אנחנו נראים מבחוץ. תחילה נלמד את מבנה המשטר בישראל על חלקיו השונים, אחר כך נתמודד עם איך ישראל נראית עבור התייר רגע לפני שהוא נוחת בארץ. מדינת ישראל נוסדה כדמוקרטיה פרלמנטרית. המונח דמוקרטיה עתיק יומין. כבר ביוון העתיקה הייתה דמוקרטיה, אם כי רק לגברים לבנים חופשיים. מסוף המאה ה-18 אנחנו רואים את צורת הדמוקרטיה מתפשטת בעיקר בעולם המערבי. אז מה הן 6 עקרונות הדמוקרטיה? קודם כל זה מתמקד בעם, העם כקולקטיב, שלטון העם, שלטון הרוב, הרעיון של פלורליזם, שלכולם יש קול בתוך העם. אבל יש פה פן שהוא גם הפן של היחיד, הזכויות של כל איש ואישה, זכויות הפרט והאזרח. החלק השני של עקרונות הדמוקרטיה קשור לשלטון, שלטון החוק והגבלת השלטון. אנחנו נתמודד עכשיו עם 6 העקרונות האלה בתוך המשטר של מדינת ישראל, כפי שהיא הוקמה ב-14 במאי 1948. אז איך ישראל הפכה לדמוקרטיה פרלמנטרית? תחשבו איזה כיף. יושבים ב-1947, אבות אבותינו, ומחליטים ביחד איזו שיטת ממשל תהיה במדינת ישראל עוד לפני שהיא קמה. הבחירה בדמוקרטיה פרלמנטרית הייתה מתוך הסתכלות שהיה יותר נכון ליישוב בארץ ישראל פלסטינה, בגלל הפלורליזם של היישוב, שיטה שמייצגת מגוון רחב של אנשים. השיטה הנשיאותית הנהוגה בארצות הברית של אמריקה ובצרפת פחות התאימה למגוון המפלגות שכבר היו כאן ב-1947. ב-1947 יושבות ועדות ומחליטות לא רק על שיטת המשטר, דמוקרטיה פרלמנטרית, אלא גם על שיטת הכלכלה, על שיטת התחבורה, על שיטת החינוך. פשוט מקימים מדינה. ב-1948, אחרי שכבר קיבלו את ההחלטה על שיטת המשטר, על מבנה המשטר, כפי שהוא יהיה אחרי שתקום המדינה, היו צריכים להכריז על המדינה. הסוכנות היהודית מחליטה לעשות את זה ב3 שלבים. קודם כל, היא מכריזה על עצמה בתור מנהלת העם, בוחרת מתוך עצמה את מועצת העם, ואותה מועצת העם היא זו שמכריזה על מדינת ישראל ב-14 במאי 1948. כדי שיהיה שלטון חוק ב-14 במאי 1948, הם קיבלו החלטה שאנחנו קוראים לה שיטת הצינור. הרעיון של שיטת הצינור זה שיהיה חוק במדינת ישראל מרגע הקמתה. כל החוקים תחת המנדט המשיכו להתקיים חוץ מאלה שבוטלו. מה לדוגמה בוטל? האיסור על עלייה, האיסור על נשיאת נשק. מה לדוגמה המשיך? קיום משטרה, קיום חוקי תנועה, האיסור על גניבה, על רצח וכו'. ב-14 במאי 1948, מועצת העם ומנהלת העם הפכו למועצת המדינה הזמנית וממשלת המדינה הזמנית. אלה בוטלו רק ב-1949, אחרי שהתקיימו הבחירות הראשונות לכנסת הראשונה. אז מה כוללת שיטת הדמוקרטיה הפרלמנטרית בישראל? קודם כל, את עקרון הפרדת הרשויות. הפרדה בין הרשות המחוקקת לרשות המבצעת לרשות השופטת. במדינת ישראל, הכנסת היא הרשות המחוקקת, הממשלה היא הרשות המבצעת, ובתי המשפט הן הרשות השופטת. בינואר 1949 התקיימו הבחירות הראשונות לכנסת, ובעקבותיהם הכנסת הכריזה על עצמה ככנסת ישראל, המורכבת מ-120 חברים, על שם הכנסת הגדולה שהייתה קיימת בתקופת המשנה והתלמוד.
מדינת ישראל החדשה לא רצתה שיהיה לה, כמו באנגליה, מלכה. ולכן מראש החליטו שמי שייצג את מדינת ישראל כלפי חוץ יהיה נשיא מדינת ישראל, שיהיה לו סמכויות דומות למלכה, אבל דמות שנבחר כל 6 שנים בבחירות של הכנסת. הנשיא הראשון של מדינת ישראל, חיים ויצמן, נבחר על ידי הכנסת הראשונה בפברואר 1949, מת תוך כדי תפקיד. ודאו שאתם מכירים את כל נשיאי ישראל מחיים ויצמן ועד עתה. נשיא מדינת ישראל הוא קודם כל סמל המדינה. הוא אמור לייצג את כל אזרחיה כדמות ייצוגית בפני העם והעולם. לנשיא עצמו 2 סמכויות. הסמכות הראשונה, זכות החנינה, כל אחד יכול לפנות אליו בבקשת חנינה ומותר לו להעניק אותה. הסמכות השנייה של נשיא המדינה היא להטיל את מלאכת הרכבת הממשלה על מי שלדעתו הכי יוכל לבצע זו אחרי קיום בחירות בישראל. הכנסת הרשות המחוקקת במדינת ישראל. הדגש המרכזי חקיקת חוקים. מהו תהליך חקיקת החוקים? לחבר כנסת מותר להגיש הצעת חוק, ולוועדות הכנסת מותר להגיש הצעות חוק. את התהליך הזה אתם רואים בתרשים זרימה של איך מציעים חוק עד השלב שהוא יכול לעבור בקריאה שלישית. בנוסף לחקיקת החוקים, הכנסת אחראית לפקח על עבודת הממשלה. את זה היא עושה באמצעות ועדות הכנסת, שכל אחת מהן מפקחת על משרדים ממשלתיים שונים, על אותה רשות מבצעת. על פי חוק, הכנסת נבחרת כל 4 שנים. הבחירות הן ישירות, חשאיות, אישיות, ובמדינת ישראל אנחנו בוחרים עבור מפלגה ולא עבור בן אדם. כיוון שיש 120 חברי כנסת, קבעו בחוק אחוז חסימה. הרעיון שיש אחוז מסוים מתוך הקולות שחייבים לקבל כדי שהמפלגה תוכל להיות מיוצגת בכנסת. עם הקמת הכנסת היה ברור למדינת ישראל שהכוונה זה לייצר חוקה. לא הצליחו להגיע לשום נוסח מוסכם על חוקה בשנים הראשונות. ובמקום זה, כבר מ-1951 הוחלט על חוקי יסוד. חוקי היסוד אמורים להוות את הבסיס לחוקה במדינת ישראל, בהם חוק יסוד הכנסת, חוק יסוד הממשלה. תוודאו שאתם מכירים את רשימת חוקי היסוד. עבור התייר, החוק המוכר ביותר הוא חוק השבות. חוק השבות קשור למדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. היא נחקקה ב-1951 והיא נותנת אזרחות מיידית לכל אדם שיכול להוכיח שהוא יהודי. הממשלה היא הרשות המבצעת, או היא בעצם זו שקובעת את המדיניות. אחת מהחלטות הממשלה הראשונות של מדינת ישראל התקבלה ב-1949, וזאת ההחלטה שירושלים היא בירת ישראל. בעקבות כך, כנסת ישראל עד 1949 ישבה בתל אביב. היא תעבור לירושלים רק בסוף 49 ולמיקום הנוכחי ב-1966. החלטת הממשלה על ירושלים הפכה להיות חוק ב-1980, חוק יסוד ירושלים. ראש הממשלה אינו נבחר בנפרד, הוא ראשון בין שווים. יחד עם זאת, יש לו סמכויות בעיקר על המערכת הביטחונית, שהן מעבר לסמכויות הממשלה הרחבה. קביעת המדיניות של מדינת ישראל נקבעת מדי שבוע בישיבת ממשלה, בדרך כלל בימי ראשון, בעיר הבירה ירושלים. הממשלה רשאית להקים ולפרק משרדי ממשלה, ולכן יש הרבה שינויים במהלך השנים.
מערכת המשפט נבנתה על הדגם הבריטי. הייחודיות במערכת המשפט במדינת ישראל הוא בבית משפט עליון ביושבו כבית דין גבוה לצדק. מערכת השיפוט בנויה מערכאות שיפוט נמוכות, אחר כך מחוזיות, ובסוף בית משפט עליון. בית משפט עליון הוא גם הערער לבתי המשפט המחוזיים, אבל הוא גם יושב כבית דין גבוה לצדק. אז מה הייחודיות של בג"ץ? כל אדם שמרגיש שכל חלק של השלטון במדינת ישראל פגע בו באיזושהי צורה, לא משנה אם זה הצבא או המשטרה, אם זה משרד ממשלתי או הכנסת בחקיקת חוקים, האדם רשאי לעתור לבג"ץ כנגד אותה פגיעה. בנוסף לשלטון שיושב בירושלים, למדינת ישראל יש חלוקה של כל המדינה לרשויות מקומיות. 3 סוגים של רשויות מקומיות: עירייה, מועצה מקומית ומועצה אזורית. אז מהן הסמכויות של הרשות המקומית? רווחה, תשתיות, החינוך המשלים, נוי וגינון, בתוך האזור של אותה רשות מקומית. התייר שמגיע למדינת ישראל מתעניין לא רק במבנה המשטר ברשויות המקומיות. הוא מגיע ארצה עם דעה כי הוא כבר שמע על ישראל. הוא ראה את תדמיתה הבינלאומי עוד לפני שהוא נחת בארץ. התדמית הבינלאומית של ישראל עברה שינוי חד מאז הקמתה. בעבר, כאשר ראו את ישראל, ראו את דוד מול גוליית. ראו את מדינת ישראל הקטנה מול העולם הערבי סביבה. בוודאי ב30 שנה האחרונות, התדמית של מדינת ישראל מחוברת בצורה ישירה בסכסוך בין ישראל לבין הפלסטינים. האתגר בעבודה עם התייר הוא בפערים. אנחנו רואים את עצמנו בתוך גבולות בין לבנון, סוריה, ירדן ומצרים. התייר מגיע ורואה את ישראל נגד הרשות הפלסטינית, ישראל נגד רצועת עזה. אנחנו רואים את עצמנו בתור הדוד מול הגוליית של העולם הערבי, ואלה שמגיעים מבחוץ רואים אותנו בתור הגוליית נגד הדוד הפלסטיני. אנחנו רואים את עצמנו בתור הקורבן של טרור, הקורבן של מדינות שאינן מכירות בנו, והעולם רואה בפלסטיני את הקורבן הנצחי. תהיו מודעים לפערים האלה כאשר אתם מדברים עם התיירים שלכם בארץ. הפערים הם לא רק בתדמית של מדינת ישראל. יש פערים במינוחים. תהיו מודעים לכך שכבר אין מינוחים ניטרליים כאשר מדברים על ישראל במזרח התיכון, ובוודאי שלא בנושא הישראלי-פלסטיני. תהיו מודעים איזה מונחים אתם משתמשים, ומה זה אומר לתייר. השימוש שלו במונחים לא מצביע על עמדה מסוימת. יכול להיות שזה פשוט המונחים שהוא מכיר מהמדינה ממנו הוא מגיע. יש כמה דברים ויזואליים שהתייר מגיע ארצה והוא רואה אותם בצורה שונה ממה שישראלי ממוצע רואה. הוא מסתכל על חומות ועל גדרות. הוא רואה אותם בתוך המסגור של דבר שלילי, לא בתור מונע טרור, אלא בתור מגביל תנועה. מדינת ישראל היא המדינה היחידה בעולם שיש חוק גיוס חובה גם לגברים וגם לנשים. תייר שמגיע ארצה מיד רואה את החיילים. הם אינם רואים את החיילים באותה צורה כמונו. ברוב המדינות צבא נתפס כדבר שלילי, הפן הביטחוני נתפס כראייה לא הומניטרית, והפער הזה הוא פער שצריך להיות מודעים לו כשמדברים גם על מדינת ישראל, גם על הפן הצבאי, גם על הפן הביטחוני. התיירים שמגיעים למדינת ישראל מצפים לראות גם את הנושא של הסכסוך הישראלי-פלסטיני. אין בעיה לדבר על כך. כל אחד בא עם דעה. תהיו רק מודעים לשינויים במינוחים, להבדלים במסגור, לכך שמה שרואים מכאן לא רואים משם.